בית משפט השלום בירושלים גזר על פאטמה דיאב, תושבת מזרח העיר, 4 חודשי מאסר על תנאי. זאת לאחר שהוא אשמה כי שפכה מים על חבר הכנסת מיכאל בן-ארי ותקפה בנעל אדם נוסף בשעה שסיירו בשכונת שייח' ג'ראח בחודש מאי האחרון. נעבחה לה בי עם הפרטים. 4 חודשי מאסר על תנאי נגזרו על פאטמה דיאב, תושבת שייח' ג'ראח, ששפכה מים על חבר הכנסת מיכאל בן-ארי, ובמקרה נוסף זרקה נעל על יהודי שביקר בשכונה. פאטמה בעצמה לא מכחישה את האירוע. היא באה ללמצאותן, אג'תי לעדכניתי, התחבא למצאותן וראו. וקטה מחמצין ואחד כאן וראום. בעד הערת الحكمه شو بدك على الشيخ جراح شو بدك جاي يطمن على التكني هون طبعا شفتت قلتها שהם כולם שקרנים סך הכל נקודות מים על חבר כנסת והחליטו אתמול 4 חודשים על תנאי וזה הכל ואני מערער על זה גם. משפחת דיאב שמתגוררת בשכונת המחלוקת מזה שנים סמוך מאוד להוויית הסכסוך שמחרסמת במרקם האווירה בשכונה. הם כבר חוו את האימותים הכי קשים שעברו על השכונה, אבל להסתכסך עם חבר כנסת ישראלי עוד לא חוו. הם מביאו, בתחרקשו, בחי כלם מוסך, נורך נשקי. بحكمتوا تعديتوا عليهم لقيت يعني حصل لفت علينا شرموطه شرموطه محمدك محمدك كولي للشرطي وكنت جنبي طمني في داري نحن سخ كل רוצים לשמור על הבתים שלנו ורוצים לתת לעולם אנשים שיראו מה המתנחלים עושים לנו במזרח ירושלים. בעמותת נשות השכונה מסבירים שהפרשה של חברתם פאטמה משקפת את המצוקה האנשית שלא מתבטאת של נשות השייח' ג'ראח. וטالب المجتمع الدولي بانه يقوم بحمايه النساء الفلسطينيات بالقدس تحديدا لكثره الاعتداءات عليهم وعلى اطفالهم وهذا بناء على قرار 1325 اللي هو الصادر من مجلس الامن الدولي بنص على احترام وحمايه حقوق النسوان او النساء في حاله النزاع خبر الكنيست بن اري شوكل ارر لبيت المشפט مبخينته مدوبر باكله ممشيت بعونش لا صفك ببيت المشפט راى שמדובר מדובר בתקיפה כמו שאשא מים יכול להיות גם כל דבר אחר בית המשפט התנהל לאורך כל הדרך בצורה מאוד מאוד יפה הביאו את העדים הביאו את העדויות אבל בשורה התחתונה אמרו לגברת לא יעשו לך כלום 4 חודשים תנאי זה פשוט לתת פרס לתוקפנות, פרס לאלימות ועידוד לפעמים הבאות. שפיכת המים גרסת אנסטסיה מיכאלי הגיעה גם לשכונת שייח' ג'ראח, שמוכיחה חוסר הרמוניה בין יהודים לפלסטינים.